הטוויטר של הרב לייטמן. אחרי שהאדם מתקן את האגואיזם שלו באמצעות צמצום, מסך ואור חוזר, תוך עלייה למדרגת ההשפעה, האמונה מעל הדעת, כלומר השפעה מעל הקבלה, הוא זוכה לראות ולהרגיש את המציאות האמיתית שנבראה על ידי הבורא. אמונה מעל הדעת אינה הנאה עצמית, אינה דמיון, היא מעבירה אותנו לעולם האמת המקורי, ואז אנו רואים את עצמנו בעולמו של הבורא, מסתכלים על הכל מהעיניים שלו. אמונה מעל הדעת הינה מדרגה עליונה, תכונת הבינה, תכונת ההשפעה, תכונת הבורא, עולם האמת שאינו מעוות על ידי האגואיזם שלנו. אנו מסתכלים על העולם דרך האגואיזם, הדעת. הבורא ברא אותנו בכוונה תחילה בטבע האגואיסטי. באמונה מעל הדעת אנו מעלים את עצמנו לדרגת ההשפעה, הבינה, ונכנסים לתוך הראייה של הבורא, לתוך עולמו, לתוך הרגשת המציאות שלו. אמונה מעל הדעת מאפשרת לנו לראות את המציאות בצורה בה הבורא רואה אותה.